אני כבר תקופה ארוכה שואל את עצמי כיצד נכון לגעת בנושא, תהליך שעברו סדרות הילדים. והחלטתי להתחיל דווקא מקטן, לבחור אומן אחד שלדעתי הדרך שלו מייצגת את ההתנוונות. אז האמן שבחרתי הוא בורץ' הרטמן. למי שלא מכיר, בורץ' הרטמן היה אחד האנימטורים הבכירים בניקולודיון, הוא היוצר של קסם של הורים, דני פנטום. הוא התחיל את דרכו במגוון סטודיואים, בסדרות המעבדה של דקסטר וג'וני בראבו. כמו כל בן אדם באיזשהו שלב בחיים, הוא הבין שהחלטורות לא טובות כלכלית, במיוחד לטווח הארוך, והחליט להיות הבוס של עצמו, ליצור סדרה שתהיה הפרויקט שלו, ולכן לא יהיה אפשר פשוט להחליף אותו באנימטור אחר. וזה מה שהוביל את בורץ' הרטמן להתחיל לעבוד על קסם של הורים. שותפו התלהב מההצעה, הקטעים הקצרים הפכו ללהיט, וניקולודיון בסופו של דבר אישרו להם סדרה מלאה. היא הפכה להיות אחת מסדרות האנימציה הגדולות ביותר בעולם. לאחר תקופה שהוא עבד על קסם של הורים, הוא החליט להציע סדרה נוספת בסגנון קצת שונה, והיא דני פנטום. דני פנטום, לטעמי, יש סדרה הכי טובה של ניקולודיון, כן, יותר מבובספוג. בורץ' הרטמן רוצה לקחת את הקהל שלו יותר ויותר ברצינות. הסיפור היה עלילתי, הבלים מעניינים. אחרי דני פנטום היה ניתן לראות את הדעיכה של בוץ' ובאיזשהו מקום את הכיוון שכל עולם האנימציה לילדים הולכת אליו. במקביל לעונות נוספות של קסם של הורים, הוא עבד על סדרה נוספת שנקראת כלב חשאי. עכשיו, אני הולך לעצבן את החברה שלי, וכנראה רבים מכם. אני חושב שכלב חשאי לא טובה. עסוקה בקומדיה ברמה יחסית נמוכה, היא לא באמת משקיעה בלספר סיפור, והאנימציה בה היא ממוצעת ומטה. אבל זה לא נגמר שם. קסם של הורים באיזשהו מקום הפכה להיות מותג, כמו בובספוג, שניקולודיון כל הזמן רוצים לסחוט ולסחוט. העונות הראשונות של קסם של הורים מצוינות, ועד היום הוכחה שאפשר ליצור סדרת קומדיה טובה לילדים עם הרבה לב. טימי טרנר הוא כישלון כבן אדם. הסביבה שלו לא כזאת נחמדה אליו, אבל זה לא עושה אותו בן אדם טוב. ובכל פרק של קסם של הורים בעונות הטובות, הוא בעצם למד איך טיפה להשתפר, איך להיות בן אדם קצת יותר טוב בעצמו. הדבר הזה פשוט נעלם, וקסם של הורים התחילה להעמיס שטיק אחרי שטיק. יש הרבה ויכוחים בין המעריצים איפה קסם של הורים התחילה להתפורר. לדעתי עונה 7 אמנם לא הייתה גאונות תסריטית, אבל היא בהחלט עוד הייתה מהנה, ואיפשהו משם זה רק הלך והידרדר, עד שעונה 10 היא בושה וחרפה. פשוט היה עצוב לראות את הפרויקט האחרון של בורץ' הרטמן בניקולודיון, וזה בנסון ומפלצת. כל מה שהיה רע בכלב חשאי, עם ניסיון לחקות את הסטייל של קסם של הורים, רק רע יותר. אני אישית לא יכולתי לסבול אותה. רועש מאוד, צבעוני, יותר בקטע של למגנט עיניים, ופחות בקטע יצירתי, להצחיק ברמת הנונסנס. הסיבה שבחרתי בבורץ' הרטמן, מאדם שגדל מבחינת הקריירה, בסדרות אולי הכי טובות שהיו ילדותנו, דקסטר, ובני בראבו, ומאוחר יותר גם קסם של הורים ודני פנטום, למצב שהוא יצר קומדיית נונסנס אחרי קומדיית נונסנס, תרם לניקולודיון לבוא לעבר הכיוון הזה. זה מראה בעצם נקרא לזה את הגישה המערכתית של הסטודיואים הגדולים של סדרות הילדים, ניקולודיון, קרטון ואחרים, שילדים כבר לא צריך לקחת אותם ברצינות. אפשר פשוט להעסיק אותם בהומור נונסנס, ואין צורך לאתגר אותם לא בהומור קצת יותר מתוחכם, לא במוסר השכל קצת יותר מתוחכם, לא בסיפור. לא, פשוט תזרקו עליהם 10 בדיחות נונסנס בחצי דקה, וזה יחזיק אותם מול הטלוויזיה. מאז שבורץ' הרטמן עזב את ניקולודיון, הוא לא עושה משהו מאוד מאוד מעניין. אני לא רוצה להיכנס לכל הטרללת הדתית שהוא התחיל להתעסק איתה, והסדרה הדתית שהוא עוסק בה, כי זה כבר חוץ מערכתי, ואני לא חושב שזה תורם
באיזושהי צורה לנקודה שלי. אנחנו עוד נתעמק בניקולודיון, אבל בזה אנחנו כבר נתעמק בפרק הבא. אם נהניתם מהסרטון, בבקשה, הירשמו לערוץ, תפנקו בלייק, תעקבו אחרינו בפייסבוק ואחרי האינסטגרם שלי, ואנחנו נתראה בפרק הבא. להתראות!